What the fuck? Complex of townhouses. בקייטו. קצת לא נעים לי פה לצלם כי הרבה אנשים פה בחוץ. זה אחד מהנכסים שאמרנו שנראה מעל מיליון. זה יושב פה על שטח גדול. אולי אם יהיה זמן אני אבוא לפה עוד פעם עם פול ביום שלישי. הוא יושב ממש על הכביש הראשי פה. קובינגטון.